תדביק את צעדיה כתפה שוב בכתפי כמעט נוגעת חיכיתי לעיניה חיכיתי לעיניה מה עוד יכולתי לבקש באמצע הרחוב עד סוף הקיץ אדע את התשובה את פשר הקולון אלמד את כל החלומות אפתור את הפחדים בסוף הקיץ שוב אשב בין ידידי בסוף הקיץ שוב אשב בין ידידי zor habaita aval tila shu betelino kea ine anachnu shnayim shluvei tilei yadayim ma od yacholti levakesh beemtza harechol atzor hakayit eda et hatshuva שלום לכם, כאן אלי לפיד. פתחנו עם עד סוף הקיץ, שיר הנושא מתוך שתי דפיקות לב, הסרט, אחד השירים הכי יפים שנכתבו כאן בארץ, ושר אותו אלי מגן, שהוא זמר נפלא בעיניי, ואני מאוד מאוד שמח שהוא נמצא איתי כאן באולפן. שלום אלי. שלום, שלום. אנחנו בשעה הקרובה נדבר על הדרך המוזיקלית שלך, על להקת הנחל, להקת כיף התקווה, אחרית הימים ושירי הסולו שלך. נתחיל בלהקת הנחל או אולי אפילו קצת קודם? ההתחלה באמת נראה לי בגיל 7 בערך התחלתי לנגן כינור ואחר כך זרקתי את הכינור בגיל 12, 13, 14 התחלתי בעצם לרצות לשיר. קניתי גיטרה ו... למדתי כמה אקורדים והתחלתי לשיר, אני חושב ששם התחילה הקריירה, וזה התפתח, כאילו, לכל מיני להקות בבתי ספר, ועד שהגעתי לצבא, בצבא התקבלתי ללהקת הנחל. כן, אתה זוכר את הבחינות? אתה זוכר מה שרת? אני זוכר ששרתי אחד מהשירים של התרנגולים, אני חושב, אולי לפלט, וליוויתי את עצמי בגיטרה, גם ליוויתי עוד אנשים שבאו באותו יום לבחינה, וכנראה שזה נתן... רעיון לבוחנים אז שאני אולי ינגן ולא ישיר או לא יופיע כאילו יחד עם האנשים על הבמה. בכל אופן זה מה שקרה בעצם. בלהקת הנחל אני כמעט לא שרתי. אז שרתי קיבלו, קיבלו אותך בתור גיטריסט, לא בתור זמר. לא, קיבלו אותי בתור זמר, אבל השתמשו בי בתור גיטריסט יותר מאשר בתור זמר. כן. ובלהקה שאתה היית, להקת הנחל, היו הרבה מאוד כישרונות. נכון. היו הרבה כישרונות, וכשאני נכנסתי ללהקה, זה היה בדיוק לפני מלחמת ששת הימים, בכוננות של מלחמת ששת הימים, אני עוד הייתי בטירונות, ואחרי הטירונות עוד היו לנו שמירות, לא שחררו אותנו. כן. והלהקה הייתה כבר, אני חושב, עבדה כבר על התוכנית אז, ואני באתי, ובאמת שילבו אותי יותר בתור גיטריסט מאשר בתור זמר. איזה שירים היו לכם אז, אתה זוכר? היו הרבה שירים, גשם בו, כל השירים... מי עוד היה איתך בלהקה? שולה חן הייתה כוכבת של הלהקה. היו הרבה כוכבים שם, היה ססי קשת, שלום חנוך, מוטי פליישר, מנחם זילברמן. יש כאן הקלטה של שלישייה, קראו לכם בעצם שלישייה מתוך להקת הנחל, שאתם מופיעים במועדון צוותא, כן. הקלטה, אני חושב, היסטורית. מנובמבר 1967, שלושה שירים, נכון? כן. מה זה, שלושה שירים
שבעצם שלום הלחין. ומה, זה שירים שהיו מועמדים להיות שירים בלהקת הנחל, או שהוא לא הציע אותם בכלל? כן, אני לא בטוח שהוא הציע אותם. שלום אז התחיל לכתוב, זאת אומרת, הוא כתב כבר קודם, אבל הוא התחיל אז את הדרך שלו בתור כותב. אין לי מושג אם הוא הציע אותם ללהקה או לא. בכל אופן, יאיר רוזנבלום, שהיה המנהל המוזיקלי, כתב את רוב השירים ללהקת הנחל. בעצם, אז אתה, שלום, מנחם זילברמן, הופעתם בצוותא. כן. שלושה שירים שרתי, ואנחנו נשמע את אחד מהם, שנקרא יום אחרון. כן, אני חושב שזאת הייתה הופעה הראשונה והאחרונה, אם אני זוכר נכון. כן, והמילים של... שלונסקי. שלונסקי והלחן של שלום ומר אריאל. שלום ומר אריאל כתבו כל אחד שורה. אהה. והם שיתפו פעולה, הם גדלו ביחד בקיבוץ, במשמרות. הם שיתפו פעולה במשך שנים רבות בקיבוץ, כאילו הם כתבו, אתה יודע, לכל חג בקיבוץ. כן. בוא נשמע את זה. אוקיי. גם לתפילות תפרחת ושלחת, ויום אחרון שמעת את כל קרה. כל השתיקות חזרו היום אליך, כשוב יונה בעין עלה טרף. ונוכריה השמש המשכמת, בסהר קר מקשיח ונפחת. וכו הומח וכו צפד מקמת, כל שתימר ושהיה אחד. כל ליטותיי תשבור את יום וליל, כל תפילותיי היו לי לזרות. ולא אדע מגודש יבולייך, מה להבר סדי ומה לזרות. שב שילוחך יונת מבול מלכד, חזר אליי בלי סבר וחרון. גם לתפילות תפרחת ושלחת, גם ליבולים מגיע יום אחרון. לא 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 la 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 בלי סבר וחרון. גם לתפילות תפרחת ושלחת, גם ליבולים מגיע יום אחרון. גם ליבולים מגיע יום אחרון. איזה יופי. קטעה היסטורית. נובמבר 1967. ובלהקה ניגנת, ואז התקבל דניאל סנדרסון ללהקה, ואתה ירדת מהגיטרה ועברת לבאס. כן, זה מה שקרה. מה שקרה זה שהבסיסט של הלהקה, יהודה הלוי קראו לו, הוא השתחרר מהשירות, ואני החלפתי אותו בתור בסיסט. כן, אבל לקראת סוף השירות שלך. כן, כמה חודשים לפני שהשתחררתי. כן, ובעצם אלון החליף אותך אחר כך בבאס. נכון, אלון החליף אותי אחר כך בבאס. וכשהשתחררת, אז... כשאני השתחררתי... התחלת לרבות השלושרים, נכון? אני, כן, אני... שלום ואני, שלום חנוך ואני, היינו חברים מאוד מאוד טובים, מאוד קרובים, yeah. במשך כל השירות. ואני הייתי בן בית במשמרות, במשך כל התקופה הזאת.
התארחת אצלו. כן, הרבה, ושלום היה בא אליי, היינו מאוד קרובים, וכשהם הקימו את השלושרים, הם רצו אותי, הם ביקשו שאני אנגן איתם. השלושרים ניגנו בלי תזמורת, בני היה לו טמבורין כזה, ושלום וחנן יובל ניגנו על גיטרות, והם ביקשו שאני אנגן בס, וכך התחלתי לנגן בס, בעצם כך התחילה הקריירה שלי בתור בסיסט. כן. עם השלושרים במשך כל התקופה שהם שרו, שהם הופיעו. ואז איך הגעת בעצם להקמת כיף התקווה? תראה, אני הייתי זמר מתוסכל מרגע שנכנסתי ללהקת הנחל. היה לי את החלום הזה להיות זמר, לשיר, זה מה שרציתי. אני פשוט דחיתי את החלום הזה כל הזמן, עד שהייתה לי הזדמנות. ההזדמנות באה בשלב מסוים בהופעות של השלושרים, כשצורף זוהר לוי, שהוא היה מתופף, צורף להרכב שלנו וניגן איתנו, ואז התחברנו והתחלנו לדבר על, כי זוהר אז כתב מוזיקה, הוא כתב את מלכת האמבטיה עם חנוך לוין, ודיברנו על הקמה של להקה, וככה זה התחיל, ככה נרקם הרעיון של להקים להקה, והגענו ללהקה הזאת. מי היה בהרכב? חוץ מג'וזי? הייתה ג'וזי, כן. היה שלמה מזרחי, שהוא היה גיטריסט, של להקה שנקרא במה החשמלית. כן, להקה של ירושלמים, להקת רוק כזאת. והיה חנן יובל, זוהר ואני. כן, ו... לא הספקתם הרבה, הקלטתם כמה שירים. כן, בעיקר הספקנו לעשות חזרות. לא הופעתם. לא הופענו בכלל, אפילו הופעה אחת, לא הופענו. הקלטנו כמה מהשירים, אני חושב, אני לא בטוח שהקלטנו אפילו את כל השירים, או אולי אפילו לא הספקנו להכין שירים, כאילו תוכנית שלמה. היה, אני בדרכי למוסד הסגור שזוהר לוי שר. נכון. דוקטור יארינג, שאתה שר. כן. והכי זכור, בלד לעוזב קיבוץ. כן, בלד לעוזב קיבוץ. ויש שם את הפתיחה המיתולוגית של ג'וזי קאץ. כן. עם המפתח האמריקאי, עם בלוריתו המתנפנפת. אתה יודע, אני ראיינתי אותה לפני כמה תוכניות, ואני רוצה להשמיע לך איך היא שחזרה את הפתיחה הזאת. לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ עם מזוודה אחת ובלוריתו המתנפנפת. אמרו עליו, הוא עוד יגזור על 4 אל הרפת. עבד בסטקייה אחת נידחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשך ארגנו משלחת. לא יוכלו לשאת את החרפה. ככה זה נשמע לפני כמה שבועות, וככה זה נשמע ב-1970. לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ, עם מזוודה אחת ובלוריתו המתנפנפת. אמרו עליו, נראה איך יסתדר בחוץ. תראו שעוד יגזור על 4 אל הרפת. עבד בסטקייה אחת נידחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשק ארגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. פעם ביובל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הוריו יושב בחדר. מסמיק מעט נבוך ולא מרבה דיבור, כן ולא, אל תדאגו, אצלי הכל בסדר. אומר שלא צריך אבל אוקיי, קילו אלכסנדר וחמה יונתן, וממלמל תודה אתה יודע, רק בשביל הדרך כמובן. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא חשוב. השנים חולפות, קשה להאמין, הוא ללא בלורית, פה ושם מעט מקריח.
אומרים חושב בשמאל וחי לו בימין בבילה שבנה אי שם בהרצליה כשפעם ביובל הוא לביקור מגיע אז לא אשתו הסחטנים יושבים עם ההורים על אבטיה הקיבוץ מביט במכונית איזה בן קיבוץ בלבקר בעיר נבוך עם התרמיל ובלוריתו המתנפנפת וויסקי טוב מוזג תשתה בחור צעיר ומחייך ספר אז מה נשמע ברפת אוהב לשקוע בקורסה בנחה והזכיר כל פעם וגם אם לא שמסביב כל אחת כשאני הייתי בקיבוץ דו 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 הוא עוד אשור הוא עוד אשור ולמה לא ולמה לא ולא אשור זוהי הבלדה על עוזב הקיבוץ. כן. מילים של רוטבליט ולחן של שמולי קראוס. זה השיר הראשון שלכם בעצם, שאתה סולן בו, ופעם ראשונה שר בעצם, נכון? איך זה היה לשמוע את עצמך פעם ראשונה ברדיו? לא ממש זוכר איך הרגשתי פעם ראשונה, אבל השיר הצליח, כן. זה היה נחמד. הקשמת את ה... שאיפות. מובן מסוים, אולי כן. ואחרי שהלהקה התפרקה, זה היה מאוד מאוד טבעי להמשיך עם להקה אחרת. המשכת עם זוהר לוי, נכון? כן, הלהקה התפרקה לא בצורה טבעית. הלהקה התפרקה לפני שהספקנו להופיע, הכל התפוצץ, היו שם פשוט מתחים, ו... ואנחנו, כאילו, החלום של לעשות להקה עדיין היה קיים בנו, אנחנו רצינו לעשות להקה. לא התאפשר עם הלהקה הזאת, עם הרכב המסוים הזה. וזוהר ואני המשכנו הלאה, וחיפשנו אנשים אחרים לעשות איתם להקה אחרת, וזה מה שעשינו. כן, אז צירפתם את גבי שושן. צירפנו את גבי שושן. איך הכרתם אותו? גבי היה בשיער. תראה, לא היו אז כל כך הרבה... כוכבים וכוחות ואני יודע כישרונות צעירים כמו שיש אולי היום הכל היה יותר קטן כן הכל היה יותר קטן וחיפשנו זמר חיפשנו זמר שגם יוכל לנגן גיטרה גם חיפשתם גיטריסט כן חיפשנו גם גיטריסט מי עלה בחשבון היו כל מיני אני זוכר שיוסי פיאמנטה היה אחד מהם הם היו חברים דרך אגב הוא וקלפטר הם היו חברים טובים, גם גרו בשכנות, והגענו איכשהו לצ'רצ'יל, ולקחנו אותו. כן, ומירי אלון הצטרפה יותר מאוחר. מירי אלון הצטרפה, כן, בשלב הרבה יותר מאוחר. אנחנו כבר עשינו די הרבה זמן חזרות, וכבר הלהקה הייתה בעצם מגובשת כשהיא הצטרפה. כן, דיברת על זה שזוהר לוי היה עבד יחד עם חנוך לוין, נכון. במוקת האמבטיה. ומשם הם הכירו והוא לקח ממנו טקסטים,
הקלטתם כמה שירים שלו, בעצם את אין מקום לשניים על עמוד החשמל. נכון. זה שיר רוק נפלא, שלא נספיק לשמוע, אבל גם את העץ הוא גבוה. נכון. והעץ הוא גבוה, חוץ מהשירה שלך, אנחנו גם נזכיר את הגיטרה הנפלאה של יצחק, נכון? כן, זה דרך אגב, זה מין סולו בחלקים, זה לא סולו אחיד, זה לא הוקלט בחתיכה אחת, זה לא הוקלט בפעם אחת, זה הוקלט, אנחנו עשינו כמה טקים, אותה גיטרה פעמיים. כן, אנחנו עשינו שילוב של כמה טקים שהוא עשה, שני טקים. אוקיי, בוא נשמע. העץ הוא גבוה, העץ הוא ירוק, הים הוא פרוע, הים הוא עמוק. אם הים הוא עמוק, מה אכפת לו לעץ? מה אכפת לו לים שהעץ הוא ירוק? העץ הוא גבוה, העץ הוא ירוק, יפה הציפור היא תעוף לרחוק. אם תעוף הציפור, הלחנים בעצם זה של זוהר לוי, נכון? באלבום הזה. נכון. אבל אתה יודע, זה בעצם קצת לא מקובל שמתופף שלא מכיר הרמוניות ולא מכיר מעברים, כותב שירים. איך זה עבד בעצם? תראה, זוהר הביא את הלחנים שלו בצורה מאוד לא מוגמרת. זה היה מין משהו לא מוגדר כל כך. היו לו רעיונות, הוא ידע פחות או יותר כאילו כיוונים, מה הוא רוצה, אבל מבחינה מוזיקלית זה היה חומר מאוד בוסר.
והאמת היא שאני הייתי מי שסידר את זה בפעם הראשונה, זאת אומרת, לקח את השירים האלה ואיכשהו, כאילו, סידרתי אותם גם מבחינה הרמונית, וגם שינינו פה ושם דברים קטנים במלודיות, בשביל שהם יתאימו להרמוניה, כי לא, אי אפשר היה בכל טבעה להתאים את מה שהוא כתב לאיזושהי הרמוניה, זה לא היה דבר מוגדר לפעמים. כן. אחר כך כשעבדנו גם בלהקה, אז גם קלפטר תרם את החלק שלו, כאילו, הוא גם היה גיטריסט והיו לו רעיונות הרמוניים גם, ואנחנו ביחד עבדנו על הקטע הזה וסידרנו את השירים, הוספנו חלקים, עשינו פתיחות, מעברים, כל מיני דברים כאלה מהסוג הזה, זה דברים ש בעצם עשינו במשותף. אתה יודע, אני חושב שבעצם הגדולה של להקת אחרית הימים, בנוסף לזה שהיא הייתה ראשונה בעצם חלוצה, זה היה לפני כוורת, והיה לפני תמוז. העניין הזה של לא חששתי ממורכבות של ליצור מוזיקה מורכבת, מתוחכמת, לעשות יצירות של 7 דקות, לעשות פתיחות ארוכות. נכון, מכיוון שתראה, בתקופה ההיא, רוק'נ'רול, מי שניגן רוק'נ'רול, היו להקות קצב שניגנו בדרך כלל שירים לא שלהם, או שלהם, אבל לא ממש עם תוכן עמוק, בוא נגיד. שירים פשוטים בדרך כלל, הרוק'נ'רול היה אז בארץ, השירה העברית, הזמר העברי, לא סבל את הדברים האלה, זאת אומרת, אז היה מקובל לשמוע את התרנגולים, גשר הירקון, כל הסגנון הזה, שהוא סגנון בכלל יותר צרפתי, אני הייתי חושב, הייתי מגדיר אותו. רוסי קצת. רוסי, צרפתי, כן, ואנחנו פתאום באנו עם רוק'נ'רול, אבל אנחנו רצינו באמת לתת לזה תוכן יותר עמוק, ובמסגרת של המוזיקה הזאת, באמת לעשות דברים רציניים, וזה מה שניסינו לעשות. כי באמת, כמו שאמרתי, מי שניגן רוק'נ'רול, היו להקות קצב שניגנו בעיקר חומר לועזי. כן. אולי בשל כך, בגלל הטקסטים אפשר להגיד הטובים והמורכבות שלכם, זוכרים אתכם עד היום מאוד מאוד לטובה. יכול להיות, אבל בתקופה שהלהקה הייתה קיימת, הלהקה לא ממש הצליחה מבחינה מסחרית. היה מאוד מאוד קשה, היה מאבק מההתחלה עד הסוף, כאילו כל הזמן, במשך כל הדרך היה מאבק להישרדות בלהקה הזאת, והיא לא החזיקה גם כל כך הרבה זמן מעמד בגלל זה. השיר הבא שלנו, פתחי את הדלת, מה אתה יכול לספר עליו? איך בניתם אותו? זאת אומרת, היה לכם את הטקסט של עמוס קיינן. כן. ונכון, אנחנו התייחסנו לטקסט הזה, התייחסנו לאווירה של הטקסט, התייחסנו למשמעות, וניסינו לעשות, כאילו להתאים את המוזיקה לכל העניין הזה, לאווירה הזאת, וזה מה שעשינו. גם דרך אגב, עבדנו עם ניסים אלוני על התוכנית שלנו, על ההופעה. על ההופעות, כן. ואנחנו לקחנו את עצמנו מאוד ברצינות. אנחנו לא רק ניסינו לעשות שלגרים ברדיו, בכלל לא. ההפך, האמת היא, די התרחקנו מזה. בוא נשמע את פתחי את הדלת. אוקיי. יצירת מופת של 7 דקות. פתחי לי את הדלת כבר אחרי חצות. כבר אין לאן ללכת, כבר אין לאן לבוא ואין כבר מה לרצות. העיר כבר נגמרה, רק הבדידות נמשכת. התחילי את הדלת כאן כל כך בחוץ.
ואין לאן ללכת, מתחילים לרוץ ונזכרים פתאום בדלת הגואלת. נגמר בעיר, כבר אין לאן ללכת, כבר אין לאן לבוא ואין כבר מה לרצות. פתחי לי את הדלת כבר אחרי חצות. בחוץ עייף וגם שיקור, אני רוצה אותך. פתחי לי את הדלת. התחילי את הדלת. כבר אז הרגשתם שזה משהו מיוחד? תראה, קשה לנו להיות אובייקטיביים. לי בטח קשה להיות אובייקטיבי בקשר לזה. אנחנו עשינו את מה שהרגשנו לעשות. אנחנו עבדנו מאוד מאוד ברצינות. כמו שאמרתי, לא ניסינו להיות מסחריים, אלא ניסינו להיות אומנותיים. השיר הזה זכה להכרה של ה... כן, ברדיו הוא שמע. השירים מאוד הצליחו ברדיו.
אבל לא בהופעות. בהופעות, לא יודע, זה לא תפס. זאת לא הייתה להקה שתפסה באופן מסחרי את הקהל. כן, ואז היה לכם הופעה משותפת עם אריק. כן, בשלב מסוים, בשביל להציל את המצב, אנחנו עשינו ערב משותף עם אריק, שבו אנחנו ניגענו חצי ראשון את החומר שלנו, ובחצי השני אנחנו ליווינו את אריק. והאמת היא ש... וגם דורי בן זאב היה... הוא היה המנחה של ההופעה הזאת. גם ההופעה הזאת לא הצליחה, האמת. זאת אומרת, גם הקטע הזה לא כל כך הלך. זאת הייתה הסיבה שאנחנו הוצאנו את יש לי יום הולדת, שזה שיר הרבה יותר מסחרי בכוונה, כאילו זה כמו בדיחה בעצם השיר הזה. כן. עשינו אותו בתור בדיחה מסחרית כזאת, בשביל שזה יצליח באופן מסחרי, אבל, וזה באמת קרה, כאילו, השיר הזה באמת הצליח באופן מסחרי. אבל יש לו הרבה חן. כן, אבל זו הייתה בדיחה, זה לא היה שיר רציני, אנחנו לא, זה לא היה שיר, בוא נגיד, באותה רמה ובאותה אינטנסיביות, כמו השירים האחרים של הלהקה. ואני מבין שאריק משתתף בקולות. אריק, כן, אריק עושה את הקול של הבאס, ושיסל גם כן משתתף שם. איך הוא עושה את זה? שיסל, אני לא זוכר, הוא צורח שם למעלה. ואריק? אריק עושה, ההוא. ההוא כל פעם. יש לי יום הולדת, קנה לי מתנה. יש לי יום הולדת, רק פעם בשנה. יש לי יום הולדת, אל תשכח אותי. מה שמתחשק לך לשתות היום תשתה איתי.
יש לי יום הולדת שניסה להציל את אחרית הימים, ולא, בסוף התפרקה. כן. כמו כולם. נכון, כמו כולם. למה התפרקה בעצם? יש איזו סיבה מיוחדת, או שנשבר לך מהרוק? מה? אני באותה תקופה התחלתי לשמוע ג'אז, ומאוד נמשכתי לג'אז. רציתי לשנות כיוון, והלהקה הזאת מבחינתי הרגשתי שזה מיצה את עצמו. היינו לא במצב טוב, כאילו מבחינה כלכלית, כי אנחנו עבדנו המון על התוכנית הזאת. חודשים אנחנו עשינו חזרות, ובסופו של דבר, אתה יודע, זה לא הלך. אני רציתי להמשיך הלאה, וחיפשתי, אני תמיד חיפשתי את המוזיקה. אני לא ראיתי את עצמי בתור זמר, אני יודע, סולן, שלא משנה מה הוא ישיר, כאילו, אבל העיקר זה שאני, כאילו, יהיה בפוזה של הזמר, זה לא עניין אותי. עניין אותי יותר העניין המוזיקלי, הצד המוזיקלי היותר רציני, ונמשכתי אז לכיוון הזה של הג'אז, ואני, זאת הסיבה שאני עזבתי את הלהקה, אני בעצם גרמתי לפירוק שלה. ואני רוצה לספר לך שיש לי כאן הקלטה, אני חושב שזה אפילו סקופ. לא הרבה יודעים, אבל... אתה, הביצוע שלך, זה הביצוע המקורי לשיר זה קורה, שהתפרסם מאוחר יותר על ידי אריק לוי. השיר של שמולי קראוס. נכון. כן, זה היה שיר שאני שרתי לסרט בשם אדם, ששמוליק היה כוכב שלו בסרט, והוא כותב גם את השיר הזה, ונתן לי לשיר אותו בפסקול. אני שרתי הרבה שירים לסרטים, לפסקול של סרטים. זה היה אחד מהם, רק שהבמאי, שהיה גם המפיק, והוא כנראה לא כך התרשם מהביצוע הזה, והחליט לגנוז אותו. וכך זה קרה, שהשיר הזה נגנז, אחר כך אריק לוי לקח אותו משמוליק והקליט אותו. כן, אז בוא נשמע את השיר כפי שהוא מופיע, או היה אמור להופיע. כן, זה דרך כל... אגב תזמור של מישה סגל. אוקיי, זה מאוד יפה, ופעם ראשונה ברדיו? אני חושב, נראה לי שכן. זה קורה שהדרך מתמשכת, זה קורה, יש ללכת, ללכת. שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע, יש לנוע, לנוע, ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל. אבל בן אדם זה קורה, זה קרה שהדרך התמשכה בי, זה קרה לא ידעתי איך זה בא לי. יש לנו לנו ולחשוב שהייתי יכול לחזור הכל, אבל בן אדם זה קרה, זה יקרה אולי בסוף הדרך, אבל לא ידוע, לא שנה, לא שבוע, יש לנו לנוע, ולחשוב שהייתי יכול לחזור למקום, אבל בן אדם יופי של ביצוע. תודה רבה.
כן, ואז אני מבין שהתחברת יותר ויותר לג'אז, והלכת ללמוד בארצות הברית. כן, זה היה מעבר הדרגתי, זה לא היה מעבר כל כך חד. אני עוד שרתי איזושהי תקופה לבד, וגם אחר כך התחברתי לחלונות הגבוהים, חידשנו את החלונות הגבוהים. החלפת את אריק, נכון? החלפתי את אריק, כן. והפכתי גם במשך הזמן להיות יותר ויותר נגן של הקלטות. הופעת גם יחד עם הרבה מאוד משתתפים, רותי נבון, קובי אושרת, גלי אתרי, בסדרת הטלוויזיה לילדים, סדרה מיתולוגית, ראש כרוב. כן. שם שרת דואט עם גלי אתרי, את קרן שמש, שיר של סטיבי וונדר. נכון. בתרגום של תמה אליגון. היו גם שירים מקוריים, נכון? שקובי אושרת הלחין. כן, כן. קובי הלחין את השירים. כן, ויש שם צוות נחמד גם של נגנים, אלונה טורל נגנה ואורי נדיר. כן, זה היה נחמד, היה תוכנית שהיה לנו כיף לעשות. זה היה ממש לפני הנסיעה שלי לארצות הברית. כן, כמה זמן היית בארצות הברית? בארצות הברית הייתי כמעט 8 שנים. למדתי לנגן, וזהו, וחזרתי לארץ ב-83. כן. והמשכת, התקבלת לפילהרמונית בעצם, נכון? כן, אני למדתי בארצות הברית בבית ספר למוזיקה קלאסית, ניגנתי קונטרבאס, למדתי לנגן קונטרבאס, וכן, זאת הדרך שבחרתי. בחרתי לנגן ג'אז ולנגן מוזיקה קלאסית, והתקבלתי לתזמורת הפילהרמונית, מאז אני מנגן שם. ואני מנגן ג'אז כל הזמן, בכל מיני פסטיבלים ותקופות גם בפאבים, בכל מיני מקומות איפה שמנגנים ג'אז. אני מלמד, אני גם מנגן מוזיקה קלה הרבה פעמים, הרבה הקלטות של מוזיקה קלה אני עושה. ומפה לשם אני גם שרתי, האמת היא, בתקופה הזאת. אתה נהנה בפילהרמונית? אני מאוד נהנה בפילהרמונית, כן. ומתגעגע לרוק? לנגן קצת רוק, לשיר רוק? תראה, האמת היא שכן, זאת אומרת, אני אהבתי לעשות את זה, אין לי שום דבר נגד, זה כיף, אבל אתה יודע, זה פשוט לא מסתדר לעשות את כל הדברים האלה ביחד. אלי, אני מאוד שמח שבאת לאולפן, השעה שלנו עומדת לחלוף, והיה לי העונג לארח אותך כאן. תודה רבה, תודה רבה לך. ואני רוצה לסיים עם שיר מתוך פסטיבל הזמר 1973, תפשין למד ג', שיר שנקרא יליד הארץ, שיר שנשכח קצת, אבל הוא שיר מאוד יפה. תודה לכם על ההזנה, שיברו על עצמכם, כאן אלי לפיד.
שם.